הנושא שלכדור יש לו אינטליגנציה משלו, והוא פועל בצורה כזאת שאני חושב בצורה של הכדור ולא בצורה האמיתית, בואו נגיד ככה, ולא בצורה האמיתית, אלא בצורה שהוא תומך כדור, בואו נגיד ככה. מי הבין את מה הוא אמר? ומי הבין למה זה מציק לו? אני הבנתי. מה הבנת? שמתכוון כדור פסיכיאטרי, לוקח כדור פסיכיאטרי, אז פתאום נעלמות לך החרדות בכל המחשבו, ואז אתה נהנה מהחיים כביכול, אבל זה רע בגלל שהוא לא... התכוונת לכדור פסיכיאטרי? כן, כדורגל. לא, חשבתי מכוון שהאטומים, לכל אטום יש תודעה, ואז שהאטומים ביחד מחליטים לאיזה תודעה תהיה לו. למרות שזה קשור בתכלס, כי זה מה שאמרת. אמרת שהאטומים של הכדור מחליטים לך מה תחשוב. זה בעצם מה שאמרת במילים אחרות. אז בוא תסביר עוד פעם את הנקודה. הרעיון שכאילו הכדור מביא אותך למצב... קודם כל כעיקרון, כשאתה אומר כדור, אתה צריך להגיד איזה כדור. יש שלושה כדורים שאני לוקח. אז אתה אומר... אחד נקרא רספרדל לריכוז. איך שלא קוראים להם? הוא עובד לריכוז. עובד לריכוז. השני עובד למצב רוח ותיאבון, כמו שאני הבנתי, והשלישי עובד מוריד חרדה. כן, נגיד. זה השילוב המנצח. אוקיי, וזה עובד? זה עובד, זה כאילו. אוקיי, עובד, יפה. אוקיי, אז מה השאלה? עדיין עובד. אז השאלה היא כאילו איך אני יוצא מה... צורך לכדורים? לא רק מהצורך, איך אני חושב בצורה כזאת שאני איכשהו עוקף את הכדור, איכשהו... זה מה שאמרתי, איך אתה יוצא מזה? כן, כן. אוקיי, אז בוא נבין את הדברים. עובדתית, היו לך בעיות ריכוז, חוסר תיאבון, וחרדות. כן. מה אמרת שהשני עובד? לתיאבון ול... ולמצב רוח. אוקיי, כן. זה בסדר. היה לך חוסר ריכוז, חוסר מצב רוח, חוסר תיאבון וחרדות. למרות כן. שזה אותו דבר בתכלס. כי אם לך, יש לך חרדות, אז יש לך גם לך מצב רוח, וגם לך תיאבון, וגם אתה לא מתרכז. זה אותו דבר. לא, ולמה דווקא אמרתי אם אחרי לך חרדות? כי החרדות זה יותר חזק מכולם, כאילו. אם אין לך מצב רוח, זה לא אומר שיש לך חרדות, וזה לא אומר שאתה תעבוד, אבל אם יש לך חרדות, אז זה ברור שאין לך מצב רוח, ואז אתה אומר לך תעבוד, ואז אתה גם לא יכול להתרכז. אוקיי, עכשיו, עובדתית, נולדת, לא לך חרדות, גדלת, התחילו חרדות, הגעת למצב של נמאס לך, הלכת לרופא, אמרת, לקח כדור, וזה עובד יחסית. בסדר? אם זה היה מושלם, לא היית אומר, אתה רוצה להחליף את זה. הגעתי למצב שחזרתי לכדור, שלקחתי אותו בהתחלה של המחלה. זאת אומרת, בסדר. שהוא מצב לא כל כך טוב. תראה, בוא נחשוב בהיגיון, אוקיי? אתה שואל שאלה, מאוד ספציפית. אתה לא תתריס טיפה להנמיך, הוא מסדר אותי. אתה שואל שאלה מאוד ספציפית. אתה שואל איך אתה יכול, איך אתה יכול להיגמל במרכאות מהכדורים. זאת השאלה, נכון? נכון. עכשיו. כששואלים האם אפשר להיגמל מכדורים, איך אתה יכול, קודם האם אני יכול, אולי אתה לא יכול. אולי. איך נדע אם אתה יכול או לא יכול, קודם כל נבדוק מה העובדות הידועות לנו. קודם כל ננתח מה היה, עכשיו נבדוק האם אתה מחויב להמשיך לקחת את הכדורים או לא, או במה זה כרוך. אז קודם כל עובדתית, אתה נולדת בלי חרדות, כן. התפתחו החרדות, לא, זה חשוב לדעת את זה, כי אם לדוגמה יש, אתה אומר יש מחלה, שלא מתי שנולדתי, יש לי מחלה, כן? כשנולדת בגיל שלושה ימים לא הלך חרדות, לא הלך בעוד תיאבון, וזה נכון? כן, אבל היה לי בגיל, עד גיל 13, מגיל 12. בסדר, זה לא משנה, אבל כשנולדת... מחלת נפילה. אבל כשנולדת, בסדר, זו מחלה פיזית. כן. בסדר, בסדר. אבל לא היה חרדות. לא משנה, בסדר, אכלת כרגיל, החיים היו כרגיל. כן. אוקיי, עכשיו, ואז קרו דברים כאלה ואחרים, שיצרו את החרדות, ודיכאונות, סיפורים, עכשיו אתה לוקח כדורים. נכון. עכשיו, והכדורים עוזרים לך חלקית, כי אם היו עוזרים ל-100% והיית מרוצה מהם, לא היית רוצה להיפטר מהם. אתה רוצה להרגיש בן אדם חופשי, אתה רוצה לדעת שגם אם לוקחים לך את הכדורים, אתה נשאר רגוע. כן. או לחלופין, שאתה עם חרדות ואתה לא רוצה, לא משנה, בקיצור אתה רוצה להרגיש טוב מבפנים בלי להיות תלוי בין. כן, נכון, תגיד אם אני עכשיו נמצא לא יודע על ספינה, ואין לי כדורים. אז מה, אתה מתחרפן, אז אתה לא אוכל, מה יצא? אני אגלה לך סוד דרך אגב, אם אתה תהיה מספיק רעב, יהיה לך תיאבון, גם בלי כדורים. תעשה ניסוי, תיכנס לחדר, בלי אור, אתה תראה, תתנו לי, אין לי חשק לאכול, אין לי חשק לאכול, אחרי יום יומיים, אתה תגיד, תדע, אני אגלו לי לאכול. אתה כנראה לא מספיק רעב. עכשיו, לגבי ריכוז. גם בלי כדורים, אם יבוא אחריך אריה, אתה שם תתרכז תברח.
אבל זה פשוט לא מעניין אותך מספיק, לא מעניין לך יש לי, אבל אם יבוא הרי, אתה ישר תברח. תבין, תלוי במה, תלוי כאילו... באיזה סיטציה. כן, עכשיו בוא נתרכז, עכשיו בפשיטות. נושא פשוט, הכדורים משרתים צורך. הם מספקים מענה לצורך. הצורך זה להתמודד עם החרדה והדיכאון וכל שאר הסיפורים, נכון? עכשיו, יש שתי דרכים איך אפשר לגמול אותך מכדורים. יש שתי דרכים. או, זאת אומרת, יש לך צורך להתרכז, והכדור עוזר לך להתרכז. אבל שתי אפשרויות איך אתה יכול להיות בלי כדורים. או שלא תצטרך להתרכז, או שתצליח להתרכז בלי הכדור. נכון? דוגמה, נגיד שאתה אומר, אין לי תיאבון. אני אוכל את זה, אני לוקח את הכדור, אין לי תיאבון. עכשיו יש שתי דרכים. או שיהיה לך תיאבון בלי כדור, או שתגיד, לא אכפת לי שאין לי תיאבון. נכון? נכון. יפה. עכשיו, אם תצליח להגיע למצב שתגיד, לא אכפת לי שאני לא מתרכז, לא אכפת לי שיש לי חרדה, לא אכפת לי שאני מצב רוח, לא אכפת לי שאני בדיכאון, לא אכפת לי שזה, בוא לא צריך כדורים. אתה יותר בריא מהרופא עצמו. תבין? זה עד. וההיפוך שלו, מה ההיפוך? אם תגיד, לא משנה מה קורה, אין לי דיכאון. לא משנה מה קורה, אין לי חרדה. לא משנה מה קורה, אז אם תצליח את הקצוות, אבל מה שקורה, אז לא תצטרך עכשיו, מה קורה אצלך? שאתה אומר, אני רוצה, לא מתאים לי שאני לא מצליח להתרכז, ואני לא מצליח להתרכז בלי כדור. הבנת? יפה, עכשיו מה אתה אומר על זה? מה אתה מבין? ולכן, מה השאלה הנשאלת? כדי לצאת מהכדורים, עכשיו צריך לבדוק מה אתה, לאיזה כיוון אתה רוצה ללכת. אפשר גם ללכת לשניהם. יכול להיות שאם 50% תצליח להתמודד בלי כדורים, אם 50% אם תראה, אתה אומר אני רוצה להתרכז והכדורים עוזרים לך להתרכז, עכשיו יש דרך מילות. אתה יכול להגיד, אמרנו, או שתגיד לא אכפת לי שאני מרוכז, או שתגיד אני מרוכז בלי כדורים, אבל יש עוד דרך, שאתה יכול להגיד 50% לא אכפת לי שאני מרוכז, ו-50% אני מצליח להתרכז בלי כדורים, אבל זה גם משלים. אז לא צריך כדורים. תסביר מה הבנת. תראה, או שאני מחליט לא להעמיס על המוח יותר מדי, אז אני לא צריך להתרכז. אתה אומר, מה אכפת לי, לא מתרכז, אין לי תיאבון, אין לי תיאבון. אני מטפס, כל הזמן. אתה אומר, אין לי תיאבון, לא יוכל. יש לי חרדה, לא אכפת לי. זו אופציה אחת. החרדה יכולה להעצים, אז... אז לא אכפת לך, שתעצים ושתמות, מה אכפת לך? אם תצליח, אנחנו מדברים על אופציה. אם נוספתי גלגלים ותצליח, זאת אומרת, אם. אבל זו אופציה, לא? כן, זו אופציה. אוקיי. זאת אומרת, כפי שאני הבנתי מהרופאים האלה, לא, במשך כל השנים האלה, שהריכוז וחרדה זה שני דברים שהם קשורים יחד. זה ברור שזה קשור. זאת אומרת, אם אין ריכוז, אז מתחילה החרדה. זאת אומרת, זה שני מצבים שהם קשורים. דניאף, תכף נסביר את זה, תכף. עוד לא הגענו לזה. קודם כל, מה הבנת בה כאופציות? מה האופציות העומדות לשולחן? או שאני מתרכז בלי כדור, או שאני... לא מתרכז פשוט. או שאתה שלם כדי שאתה לא מתרכז, או שאתה שלם כדי שאתה מתרכז, או שחמישים או חמישים אפילו, פחות תרצה להתרכז, קצת תצליח להתרכז בלי כדור, אז מהצד שאתה רוצה להתרכז אתה מתרכז קצת, מהצד שלא אכפת לך אתה לא מתרכז וזה. כן, האמת שכאילו עם השנים, 10 שנים עברו מאז האירוע הזה, אז אני התחלתי לא להתרכז, כאילו לא להתרכז, אני יותר במדיטציה. בסדר. אבל זה לא מספק אותך, כי עובדה שאתה לוקח כדורים. כי כל הסיפור של הכדורים זה חרדה. החרדה מגיעה למצב כזה שבלתי אפשרי לסבול, ואז כדור זה הצלה היחידה. אוקיי. עכשיו, וכל הסיפור הזה קשור, הכל קשור שם, אחד לשני. זה משהו שנובע מ... עכשיו, זה גם מכסה עבודה. רגע, חכה, לפני שאתה מתקדם. קודם כל, כעיקרון, אמרנו, או שאתה מוותר על... בעיקרון, ברמה מופשטת יותר. כשיש לך רצון, או שאתה מוותר על הרצון, או שאתה מוצא אלטרנטיבה, כמו שדיברתי לך פעם קודמת, או שאת היתרונות תהפוך, או שאת החסרונות תהפוך ליתרונות, או שתמצא דרך להתמודד עם החסרונות. זה בדיוק אותו דבר, היית אותו מבנה. יש לך תלות במשהו, אתה רוצה לשחרר את התלות. או שתוותר על הרצון, או שתמצא אלטרנטיבה שבמעלה את אותו רצון. זה הרעיון. עכשיו, כן, אחר כך אני אעבור איתך עכשיו להסביר לך מה לעשות יותר מאיך להתקדם פנימה. האמת שכאילו עם הזמן אני התחלתי לקלוט מהבורא דברים, כן? וכאילו
אני לא צריך ריכוז, אני לא צריך אפילו לקרוא ספרים יותר מדי. לא צריך, אני יכול לקרוא ספרים. זה לא מעניין אותך. אבל לא מעניין אותי למשל להתעסק בתכנות, מה שהתעסקתי לפני 10 שנים, זה כבר לא אכפת לי מזמן, אתה מבין? זאת אומרת, אני לא אצטרך את זה. בכל מקרה, בוא נגיד כך, אני לא אצטרך את זה. בוא נתקדם קדימה. כן. בסדר, בוא נתקדם קדימה. עכשיו תקשיב. מה אמרת בעצם? אמרת, יש... אתה אמרת שהכדורים משרתים אצלך כמה רצונות. כן. רצון לריכוז, רצון לתיאבון, רצון למצב רוח ורצון לפתור חרדות. עכשיו בוא נבדוק איך זה עובד. אוקיי, בוא נבדוק איך זה עובד. עכשיו תקשיב. מה שקורה זה כזה דבר. מעולם לא סבלת מבעיית חוסר ריכוז. מבעיית חוסר ריכוז. מעולם לא סבלת. אני אסביר לך בדיוק מה קורה לך בראש. כן. תקשיב, אני אסביר לך מה קורה לך בראש, תבין את זה, ואחר כך תבחר מה אתה עושה עם זה, או שתשלים עם זה, או שתמצא לזה פתרון. אני אסביר לך מה קורה. כן. מה שקורה זה כזה דבר. בחיים אספת ידיעות, הבנות וזה וזה וזה, וזה התחיל להעמיס עליך מבחינה רגשית. כן. התחלת להגיש עומס. בהתחלה קצת הציג לך דברים, אחר כך קצת הרבה, אחר כך קצת הרבה הרבה, וזה מלא דברים מודחקים בתוכך. עכשיו, כשאתה אומר שיש לך חרדות, ממה אתה בחרדות? אתה יודע להסביר במה? יש, אבל זה נתינות. סדר, סדר, סדר. עכשיו אני אוסיף, אני אוסיף על זה. יש דברים שאתה יודע להסביר במה אתה בחרדות, ויש דברים שזה חרדות כלליות. אתה אומר, אני מרגיש חרדה כללית. משהו כזה, אבל זה מורב. יש דברים שכאילו למדתי אותם במשך 10 השנים שעברו, למדתי שיש איזשהו פחד, שהוא פחד ממצרים, מה שכתוב בתורה. אוקיי. זה פחד ממצרים נטו. אוקיי, אבל זה לא, אבל זה לא, זאת אומרת, אני מפחד מהשכן שלי. לא. זה פחד כללי כזה יותר, פחד יותר פנימי. המורה יכול להלביש את זה בצורה משהו. כן, כן, אבל אצלך זה כפחד כללי. כן. סוג של חוויה, אתה מפחד מזה חוויה מסוימת. כן. עכשיו, עכשיו תסתכל, עכשיו זה עובד כזה דבר. כשהיית ילד קטן, כן. לא היה לך מספיק שכל. נכון. לא אף אחד היה מספיק שכל, אולי זה יותר טוב, אוקיי? אבל לא היה לך מספיק שכל. עכשיו, שלא היה לך מספיק שכל, לא ידעת בכלל שיש בעיות. נכון. אם אומרים לך, אם בגיל שנה אומרים לך, אם אתה לא אוכל, יורים בך. שירו בך, מה אכפת לך, נכון? לא, אתה לא בא עם עליי. לא, אוכל ותירה לי. לא, מי יכול להם עליך? אף אחד. עכשיו... אתה יודע, אני פתאום נזכרתי, לא יודע אולי זה קשור. ההורים ממש החריפו אותי לאכול. הכל קשור. הנה, ראית, הכל קשור והכל לא קשור. ממש, כאילו, החריפו אותי לאכול. לא רק אותך, לא רק אותך. סיפרו לי סיפורים ודפקו לי את האוכל. לא משנה, לא משנה, יש כאלה שכיחו אותם לא לאכול. יש כאלה שכיחו אותם לאכול דברים, לא משנה. עכשיו בוא תקשיב. מה שקורה אצלך זה שאתה פשוט בתת מודע שלך מרוכז מאוד בדברים מסוימים, שבגלל שאתה מרוכז בהם שמציקים לך, ובגלל שהם מטרידים אותך, לכן אין לך מצב רוח, ולכן אתה לא מצליח להתרכז בדברים אחרים. זה לא שאתה לא מצליח להתרכז, אתה מרוכז.